תיק העבודות שלך היה מעניין מאוד. הכרת כאן עבודה מקצועית, הגיעה מדויקת, כל הכבוד. תשמע, אנחנו חשבנו... כן? לא. לא? כן. כן. לא כן, לא. מוטי, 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 מוטי. אתה תיתן את הטלפון שלך לברכה, המזכירה שלנו. כן. בכניסה יושבת. יש לחוף, אני משתזף שם. אלוהים? אדוני צבאות בשבילך. מה אתה רוצה? אני לא ממש יודע. תגיד, אני אראה לך פרייר? אבל... אני לא יכול לעמוד בזה יותר. שטויות, אם כולם יכולים, אז גם אתה יכול. עם קצת כוח רצון תוכל להשיג כל מה שתרצה. אבל... מה אני רוצה? למה לך לחשוב כל הזמן? נעשה ונשמע, חביבי. אתה לא מקשיב לי. למה לי להקשיב לך? אני יודע הכל. תפתח את עצמך בידיים. מה את אומרת? נו, הוא שוב פעם בורח. לאן אתה בורח? מה? למה לך להתאמץ כל כך? מה את רוצה ממני? אל תדאג, אני פה כדי לעזור לך. אני פה כדי להגיד לך שהגיע הזמן לנוע. אני לא מבין. לא צריך להתאמץ כדי לחיות את החיים האלה. אבל אלוהים אמר שאין דבר. אז אלוהים אמר! למה לך לשחק משחק שאתה יודע שתפסיד מראש? אתה לא כישרוני, אתה לא יפה, אתה זיון רע.
אתה? מה זה בכלל לרצות? החיים האלה הם מלכודת למטומטמים כמוך. נולדתי למקום חדש, ובמקום לחשוב רגע, מי אני? מה אני עושה פה? אתם רצים לאכול, לשתות, לעבוד, להתחתן, להוליד ילדים? רוצה סק, רוצה אוכל, להירגע. רוצה כסף, רוצה תהילך, רוצה אהבה. לא להיות פה יותר. לישון, רוצה סק, לא להיות פה יותר. רוצה אוכל, לברוח, רוצה כסף, רוצה לא תהילך, להיות פה יותר. רוצה אהבה. לא להיות אני יותר.